בעלי נפצע מירי שני טילי נ"ט של חיזבאללה בחורף האחרון. ממש כאן רואים אותו ואת הקשר שלו שחיזבאללה עולים עליהם, יורים עליהם טיל אחד אחרי השני. 5 מטר מהם. זה היה מטורף, היה נס עצום עצום עצום, בחסדי השם ענקיים. יוחנן עברנו ניתוח מציל חיים. אחרי זה עברנו לאיכילוב לשיקום, עברנו תקופה ארוכה של עבודה קשה. הנה ממש רואים את זה כאן, ואני כל כך גאה בו על כל מה שהוא עשה. וכל מי שמבקש אוויר על הברכיים, כל מי שנחזיר והנה כאן מורים לי, כי כמובן שתקראיים לי, מה? ויש אלוהים ולא רק בשמיים. א' הזה שהסכימה להתחתן איתי מלכתחילה. את הכל. טוב, ברור שהחברים לי, כי כל יום הייתי נוסעת לאיכילוב, ומנסה לצייר גם תוך כדי לילדים שגרה, זה היה תקופה מטורפת, אבל כל זה בעזרת השם אני אכניס את הפרקות הקרובות של ניסיונים של חסד, על כל ההתמודדות שלנו. עם ישראל חי. איזה גבר, אתה? ממש, עודד.